איתנו על הקו משה איפרגן, הפילוסוף של אראל סגל. מה אתה אומר? שלום, שלום לכם. מה אתה אומר על... כל השיחות שלנו פה, גם אני וגם אתה וגם גלעד, היינו מאוד פסימיים לגבי עתידה של המדינה. מה אתה אומר עכשיו עם הבחירות? אני חושב, שומעים טוב? כן. אני אומר, אם תחשבו נניח סתם, שזה אחד מהנזקים האופציונליים שחשבנו עליהם מזמן, שהשמאל המשותפת ורע"מ מקבלו ביחד 61 מנדטים. יש איזה משהו שיכול היום מבחינה נורמטיבית, מה שנורמל פה, מה שהפך לנורמלי, שיכול למנוע ממשלה כזאת? אתה אומר שבבחירות הבאות זה ילך כגוש אחד, כאילו? לא, זה כבר עכשיו עם גוש אחד עם המשותפת, זה לא, הם לא... לא, לא, אבל כאילו כממשלה, כממשלה על מלא, מה שנקרא. למה לא? למה האופציה? אני מוכן לשים, כמו שחזינו המון דברים, שמה שיקרה, אתה תראה פתאום קולות בתקשורת השמאל, זו בחירת הציבור, למה לא? למה לא? למה לא? אני חושב שהבחירות האלה הן בדיוק על זה. אם אנחנו מצליחים לעזוב להביא 60-61, אז נכון שנתקע לפחות באופן זמני מקל בגלגלים של זה, אם לא, כל מה שקרה בשנה האחרונה הכשיר את זה. ואני מזכיר שהשותפת כבר קיבלה 15 מנדטים במערכות הבחירות האלה. כן, ראיתי שיש מצב שהם שוב פעם ירוצו ביחד כולם. כלומר, רם יחד עם עם בלד וטל. כלומר, ששוב פעם תהיה רשימה אחת של כולם. ואתה חושב, מה, ובעצם גוש של 61 בראשות לפיד? כן, תראה, לפיד הרי כבר בעצם נתן את הסכמתו. אני חושב שהדבר העיקרי זה בעצם העניין של אחוזי הצבעה. כי יש לך רוב מפלגות השמאל, גם העבודה, גם מרץ, גם רם, אם היא תרוץ לבדה, הם בעצם על סף אחוז החסימה. אתה עכשיו אומר לי כל מיני דברים שזה לא יקרה, אבל זה לא הדיון מבחינתי. מה לא יקרה? אתה אומר, הם יעברו כולם. לא, אומר כאילו... אתה שאלת האם הסכנה חלפה, נגיד את זה ככה. אוקיי. אני טוען שהאירוע, הטראב המרכזי עוד לפנינו. איך אנחנו יודעים 61, אחרי שאנחנו יודעים שהמשותפת יחד עם יאיר לפיד וסער וכו' וכו'. עכשיו בוא נתמקד, איך הימין יכול להיות 61? יש אופציה אחת, כמובן לא לשרוף קולות, להתמקד. אני חושב בעלאת אחוז ההצבעה בקרב אזורים של... זה הכי חשוב, זה הכי חשוב. זאת נקודת משתך. שאלה תפקיד את זה למאזינים שלנו, מי שלא מכיר, אחוזי הצבעה מאוד מאוד נמוכים במאוזי הימין, כמו בת ים, משהו כמו פחות מ-50%, טבריה, קריית שמונה וכו', ומאוד מאוד מאוד גבוהים במאוזי השמאל העשירים, כמו רמת השרון, עוד השרון, צפון תל אביב. לא, אבל בוא נגיד לך למה, זה לא במקרה. תראה, אני גר בתל אביב. שאני הסתובבתי ביום הבחירות האחרון, כל תל אביב הייתה מלאה בשלטים, בסטיקרים, בפעילים, שכולם דחפו אותך, לך להצביע, לך להצביע, לך להצביע, חבר'ה של דרכנה, עזוב את זה שהבית משפט אישר להם, היה לי שיחה מצחיקה עם פעילה של דרכנו בקלפי, היא שאלה אותי אם אני הולך להצביע, אמרתי לה, כן, אני מצביע, אז היא אמרה, כן, זה חשוב להגדיל את אחוזי הצבעה, אמרתי לה, אוקיי, את הולכת פה לבת ים, זה לא רחוק, אז היא צחקה. כי הרי ברור שהם לא יכולים להגיד לך תצביע לשמאל, הם אומרים לכו תצביעו, אבל אני נמצא רק במעוזי השמאל. לא, פשוט הם רוצים להעלות את אחוזי השמאל. בדיוק. ואנחנו יודעים שהם היו פעם, דרכנו זה שם חדש ל-V15. כן, אבל רגע, אני רוצה להשלים. חמותי גרה בטבריה, עיר ליכודית, ושם היה, כאילו שאלתי אותה ביום הבחירות מה קורה, ושם היה, כולם ישנו. היה תרדמת, לא היו פעילים, לא הייתה שום אווירה. אנשים הלכו, אם הם רוצים, הולכים להצביע, אם לא, הם הולכים לכנרת. כן, לנו אין את ה-State Department שיממן אותנו. יש שני דבר שגיד. תוך הדבר לגבי זה, אני רוצה להניח את זה רגע בצד, איך עושים? כי לגבי השאלה שלכם, אני רוצה רק להתמקד, לסגור אותה. הסכנה הגדולה ביותר זה ש...
הסכנה הגדולה ביותר זה שהמשותפת ורע"מ מולבנו. והדבר השני זה שגם אצל הערבים, גם ראינו בעבר שהושקע הרבה כסף בעלאת אחוז ההצבעה. אלה שני דברים שונים. ואני חושב שנגד זה צריך להיאבק, בין היתר, במה שאמרתם, עלאת אחוז ההצבעה. אבל הדבר, אתם איתי? בטח, בטח. הדבר המכריע, אבל לא לשכוח אותו, כי אני תמיד שמדברים על זה, אנחנו שוכחים משהו. מהמערכה הראשונה, במערכה הראשונה, למרות שהימין שרף 250,000 קולות, היה לנו 65 כשליברמן רץ כימין. במערכה האחרונה, אם ליברמן היה ימין 72, עם שר ובנט 65, זאת אומרת, אנחנו לא סבלנו מאחוז ההצבעה הנמוך, אנחנו סבלנו מעריקה מסיבית, זה הסיפור הגדול. כן, אבל, אנחנו, אבל, אבל בבחירות האחרונות... למרות אחוז ההצבעה, אנחנו נלחמים עדיין קשורות היום נגד ימניים שלקחו קולות... ברור, הם הצליחו לגנוב את השלטון באמצעות זה שלא... זה לא שהם הצליחו לשכנע את רוב העם ב... לא, אבל... זה, זה אבל משה... ב... שהם תחתו באיומים... אני אומר שלמרות אחוז ההצבעה, עדיין היה אפשר להקים ממשלת ימין ל-80 שנה. ברור. אבל אנחנו יודעים שליברמן הרק לגוש השמאל בגלל שסוחטים אותו ב... אבל ליברמן כבר שלוש מערכות בחירות הרק, זה לא חדש. אנשים שהצביעו לליברמן בבחירות האחרונות... למה אתה את זה? מה פתאום גרם לעבוד? לא, לא, בסדר, זה נעזוב את זה עכשיו. ימין העמוק לשמאל הכי קיצוני להיות עם המשותפת. אני חושב, אם נחזור לתחילת השיחה, שאני לדעתי הדבר החשוב, כי מה שאנחנו עושים עכשיו זה באמת דברים חשובים, אבל הם צעדים למנוע את זה. הדבר הכי חשוב שקרה פה, הכי חמור, ושנורמלו פה המון דברים. בנט למעשה בימים האחרונים מנהל קמפיין נגד הימין, נגד הלגיטימיות של הימין לשלוט באופן בלעדי. זה קמפיין שהוא גם ימשיך איתו. הוא נכנס לאובססיה, והוא קנה את התעמולה של השמאל שהימין לא ראוי לשלוט לבד, הימין כי הימין בשלטון זה סכנה, לא, אבל בנט בתור בעצום הוא כבר לא מעניין, הוא כבר פסה קומפוזה. לא, אני חושב שהקמפיינים האלה ימשיכו. אני חושב שכל התקשורת היא עכשיו בקמפיין למען השמאל ולפיד, זה ברור. שאלה, אתה יודע, יש לפעמים גם שהמתפיעות חזקה יותר. השאלה בצד השני, לפני אחוז ההצבעה, זה האם הימין יניח בצורה רצינית, משכנעת, האם יצליח ליצור מומנטום, סביב הנושא המרכבי של הבחירות, מדינה יהודית כן או לא, הפרויקט הציוני כן או לא. זה היה הסיפור הגדול שהאתגר הוא להפוך אותו לסוגיית הבחירות. לא, לא מערכת המשפט? וחלק מזה, זה להתמקד בה יספס את הנקודה. מערכת המשפט לא מינתה את גדעון סער מהימין שימנה שופטי שמאל, שישמר את הכוח שלה. מערכת המשפט לא בחרה בנפתלי בנט, כזה שיעביר את השלטון לשמאל. אם תתמקד במערכת המשפט, תהפוך את הסוגיה היסודית לתת סוגיה. סוגיה יסודית, אם ישראל תהיה מדינה יהודית, או שתהיה מדינה רב-לאומית, חצי אסלאמית, חצי יהודית, ביטול זכות השיבה והגירה של מיליוני מוסלמים לישראל, והפיכת היהודים למיעוט בארצם, זה בעצם הסוגיה המרכזית. כן. אני חושב שמה למי שצריך ללכת לבטן הרכה זה למצביעי ליברמן, כי מצביעי ליברמן כמעט רובם ככולם זה אנשים שהם כן לאומיים, כן פטריוטים, והם פשוט קנו פה איזושהי תעמולה של ליברמן הוא חזק מול חרדים, כאילו הם קנו את התעמולה אנטי-חרדית. תשכח משולט בתקשורת הרוסית במדינת ישראל. כן, אבל נכון, אבל... ליברמן השקיע בזה שנים על גבי שנים. זה נכון, אבל ברגע שאתה... בתקשורת דוברת הרוסית. ברגע שאתה בעצם מסביר להם ליברמן, הרי יצטרך לקבל החלטה. עכשיו הוא יצטרף לרם, ברגע שבאמת, כמו שאתה מציג את זה, משה, כגוש של 61 שהולך עם רם והמשותפת, לליברמן יהיה יותר קשה להציג את זה ציבורית, והמצביעים שלו יצטרכו לדעת שהם בעצם מצביעים לרם ולמשותפת. ואני חושב שפה יש אפשרות לקחת לפחות מנדט, אולי אפילו שניים, שזה מה שיכול להכריע בחירות. אני לא מתווכח. אני חושב שעדיין, יש מספר דברים שצריך לעשות, שאתם חלק מהם.
אני באופן אישי אמרתי, אני חוזר השאלה המקורית, איך עושים את זה? אני יודע שמה שצריך לעשות זה להעמיד את הסוגיה הזאת במרכז הבמה. להעלות את התחום בהצבעה, ליברמן, הכל. אבל צריך לזכור שהקראת הממשלה הזאת הייתה שלב ביניים לפני הקרב המרכזי, המכריע, לפחות בשנים הקרובות. לאן פניה של מדינת ישראל? נכון, אבל זה קצת גדול, משה, כאילו לאנשים, תראה, מה שטוב, אני ראיתי, שמעתי את דוקטור רן ברץ אומר, שזה שלפיד ראש ממשלה, לפיד עדיין מעורר הרבה יותר אנטגוניזם מבנט. וזה שלפיד ראש ממשלה, זה יכול להניע באמת אנשים לקלפי. זה בעצם בחירות ראשונות, שבהם מזה מאז 2009, שבהם נתניהו לא ראש ממשלה. ולכן אני חושב שזה משהו שיכול להניע מצביעי ימין שאולי היו רדומים, כי הם מבינים בראש להם שאם זה לא משתנה אז יאיר לפיד נשאר ראש ממשלה. אני רואה שגם אם אני אגיד את זה 20 פעם זה לא יעזור לי. יש המון דברים שאפשר להגיד על המון דברים חלקיים. אני אנותי לפיד ראש הממשלה, זאת כבר עובדה. איך אנחנו עושים כל הדברים נכון, אבל השאלה המקורית היא חשובה. מערכת הבחירות הזאת, מה שנפתלי בנט עשה וגדעון סער, הם לקחו את מדינת ישראל והכניסו אותה לזרועות מדינת כל אזרחיה. הפלת הממשלה הייתה שלב ראשון. החלפתה בממשלה לאומית, השגה של 61, מי שבטוח במחנה הלאומי, זה האתגר. כל מה שציינת נציינים זה דברים חשובים בתוך זה, אבל חשוב להציב את האתגר. ואני לא חושב שאנשים לא מבינים, תאמין לי, גלעד, אני מכיר המון אנשים, מה שנקרא, מהפחות תולעי פוליטיקה, שזה יושב להם חזק בראש. השנה האחרונה יושבת להם חזק בראש מה עומד על הפרק. כן, אני מסכים איתך, אני פשוט אומר, זה שלפיד ראש ממשלה, אז פרקטית זה פשוט עוזר. יכול להיות, אתה יודע, כן, זה ממחיש, זה ממחיש. זה לא נושא בשבילי, זה לא נושא בשבילי, לפיד יעשה הכל כדי להראות ההפך, זה לא נושא בשבילי, אני רק מדבר... מה האתגר? אם אנחנו לא מצליחים להביא 61, מדינת ישראל יחסת את זה בעיה חמורה, כי השנה הזאת שחלפה, שהיא יכולה להיות משהו זמני, רגעי, תקלה, תהפוך למשהו קבוע. זה נורא, זה חלום בלהות. ובכל הדברים שציינת, חלקם תלויים בנו, חלקם לא תלויים בנו, אבל זה האתגר. כדי להשלים את המשימה. כן, זה חלום בלהות, וזה משהו שעלול להיות, זה באמת אסון. שמת לב שבנט משתמש לכל דבר במילה אסון. אז הפעם אני אשתמש במילה אסון. טוב, משה איפרגן, אתר מידה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, שבת שלום, שבת שלום. ונצליח. כן, כן, בוא נשתמש.